מה השאלה? למה זה קשה לעשות דיאטה? למה זה קשה לעשות דיאטה? אז אנחנו עכשיו נדבר על דיאטות. שמעתי ילד, לא יודע למה. זה אותו, אתה לא יודע שזה אותו דבר. זה אותו דבר. רק לזה לא דבר. למה קשה להפסיד הרגלים? למה קשה נראה לחיות? טוב, בואו נתחיל מההתחלה. למה קשה לעשות דיאטה? אני מקורא שדיאטה עכשיו אני סובל מזה, זה קשה. אוקיי, בואו נחשוב על זה. מה אתה חושב? מה ידוע לך בנושא? זה קשה? אוקיי, בואו ננסה להבין מה זה דיאטה. קודם כל, מה זה דיאטה הפוכה? להוריד את ה... לא, זה מה אתה רוצה שהדיאטה תעשה. אוקיי. מה זה דיאטה? דיאטה עבורי זה לעצום, זה להיות עונש. אוקיי, עכשיו זה משהו דרמטי. עכשיו, מה זה אומר פרקטית דיאטה? פרקטית, מה זה אומר? להפסיק לאכול. או לאכול בריא, או להפסיק לאכול. בוא נביא לדוגמה לעשות ספורט, לדוגמה. בגדול, למה אנחנו לא אוהבים לעשות דברים שדווקא תביאים להם? תביאים על התקרקע? כן, הבנתי, זה שאלה יותר מעניינת. נכון? בסדר, זה יותר, כי זה יותר כללי. הוא שאל למה אנשים לא אוהבים לעשות את מה שטוב, את מה שטוב להם. קודם כל, השאלה מי אמר מה טוב לך, אולי יותר טוב לך לאכול ולמות משומן. אולי זה יותר טוב. אבל בוא נדבר על זה. תראה, לעשות דיאטה... אני יודע שכשאני אוכל את השואה, אני יודע שאני אוכל זבל, למשל. לא, לא. זה לא בסדר עכשיו. תקשיב. דיאטה, יש שתי סיבות למה קשה לך לעשות דיאטה. סיבה אחת זה ברמה הפיזית, אם הגוף שלך נגיד מכור לחומר מסוים והגוף צריך את החומר, למה הוא צריך את החומר? לא מבין בזה. שאלת הדוקטור, הוא הסביר לך, בסדר? עכשיו, מבחינה אחד, הגוף עצמו הוא צריך את החומר, כאילו הוא התרגל, הגוף צורך את החומר הזה, הוא רואה מחסור הניקוטין, לא יודע. עכשיו, אבל זאת הבעיה הקטנה. זאת אומרת, אם מבחינה נפשית היית בריא, אז אם הגוף היה חסר לו חומר, היית אומר, מה אכפת לי? אני כאילו, אני אחליט לגוף, מה, אני, כמו שהוא, הרי שנולדת, לא היית צריך את החומר הזה, כאילו התרגלת, התמכרת נגיד לסוכרים, עכשיו הגוף צריך סוכרים נגיד. עכשיו, אז אם מבחינה נפשית היית בריא לגמרי, אז היית אומר, אז יהיה לי רע, אז יהיה לי רע, אז יהיה לגוף רע. אז מה, אני רוצה להתרפא, אז כאילו, מה אכפת לי שרע לו? יהיה לו קצת רע, לא אכפת לי, כמו נגיד שכואב לך, אז תאמר, מה אכפת אם כואב לי? הקושי הכי גדול לעשות דיאטה הוא ברמה הנפשית. למה ברמה הנפשית? כי כפי שכבר הבנת, אתה, מצד האמת, אתה, מי אתה? חמז? אלוהים. אלוהים, יפה, נכון, עכשיו. זאת אומרת, אתה, בדיפולט שלך, אתה בכלל אלוהים. עכשיו, מה זה אלוהים? אלוהים פירושו שאין לו שום גבולות. אין לו שום מגבלות. אין לו מותר, אין לו אסור, אין לו שום דבר. עכשיו, כל הפרינציפ של אלוהים, זה שהוא עושה הפוך מהשכל. תראה, איך יודעים על מישהו שיש לו כוח כשהוא עושה את מה שהוא רוצה, נכון? אבל אם מישהו עושה את מה שהוא רוצה וזה רק הגיוני, והוא עושה רק דברים הגיוניים שהוא רוצה, אז לא יודעים שהוא זה. עכשיו, איך יודעים שיש לו מלא כסף? כשהוא לוקח את הכסף ושורף אותו. כי אם הוא קונה בתים וזה אומרים, טוב, אולי הוא צריך את זה. אולי יש לו, אולי הוא צריך את זה. אבל אם מישהו לוקח את הכסף, הוא עושה הרמה ושורף. אומרים, הוא עושה, באמת יש לו כסף. תראה, הוא יכול לעשות לעצמו אפילו לשרוף את הכסף, שזה לא הגיוני, שזה לא נותן לו שום דבר, הוא שורף אותו. עכשיו, אלוהים, הוא כאילו יצר את הכל וזה לא נותן לו שום דבר, אתה מבין? אבל ככה בא לו פשוט. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שהדיאטה היא בריאה לך, היא טובה לך, וזאת הסיבה שאתה שונא אותה. כי ברמה הנפשית, אתה לא מסוגל להרגיש שאתה מחויב. לך בחיים קשה לך להתחייב להרבה דברים, אפילו לעבודה קשה לך להתחייב, אבל לעבודה אין לך ברירה, אתה מבין? אבל בעיקרון, בברירת מחדל, אתה לא אוהב התחייבויות. נכון, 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 אבל הדיאטה ברמה הפסיכולוגית היא כאילו מאמללת אותך. כאילו, אסור, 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 מה זאת אומרת אסור? מה, יש לי אזיקים? אני רוצה לראות, מה אתה אומר? אני אסור, אני מחדל מבין. באישי, שאני תחזור, אני רק שומע אסור, אני דווקא עושה נגיד, אני לא יודע, זה טראומה של ילדות במידה, זה... לא קשור לילדות, זה קשור לבן אדם. לא, אני... בן אדם כעיקרון, זה פוגע לו באגו, תקשיב, שאומרים מישהו אסור, זה כאילו משפילים אותו, אומרים לו, אתה לא, אין לך כוח, אתה לא יכול. זאת אומרת, עכשיו אני אעשה דווקא. מה אמרת לי שאסור, אני אלך לעשות. עכשיו, אתה, במודעות שלך, לא מרגיש חופשי. ולכן
לא מתאים לך לקבל כפות, להגיד שלך, לא מתאים לך שאתה אומר לעצמך אסור, זה כאילו צ'ח, צ'ח, תגיד סתירה, תגיד, לא מתאים לך. אני מגביל את עצמי. אתה כאילו נותן לעצמך סתירה. עכשיו, נגיד שאתה רואה את השווארמה, ואתה יודע שזה לא בריא, דוגמה, אבל, אבל על הפרינציפ אתה אוכל. על הפרינציפ. כן, אתה אומר, על הפרינציפ. אתה אומר, לא, זה ככה זה עובד. אתה אוכל רק בגלל שאסור לך. אתה אוכל גם סוג שמתנקם באיזה משהו באותו רגע. נכון? לא, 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 לא. אתה מתנקם במחשבה שאומרת אסור. אתה אומר אסור? עכשיו, אפילו אם אתה יודע שזה יהרוג אותך. אתה אומר, אני אוכל את זה ושזה יהרוג אותי. למה? רגע, למה? זה יהרוג אותי, בסוף אתה מבין. העיקר שאני אעשה משהו. הוא התחיל להתחכם. אבל יש לך כאלה שזה מפריע. למה אתה אוכל? שכח. בטח אוכל דברים שאומר זה, נכון? תקשיב, אני עכשיו מדבר איתו. תקשיב, בעיקרון, אני בא להגיד, נגיד שבן אדם מאשם, והוא יודע שהוא ימות מזה, והוא יודע שהוא ימות מזה קודם, בסוף הוא ימות בכל מקרה, אז אנחנו יודעים, אבל הוא אומר, אני אשם, למרות שאני ימות מזה. למה? כי לחיות בחוויה שאסור לי לעשות דברים, הרבה פעמים זה יותר קשה מאשר למות. נכון. זאת אומרת, אני כבר מעדיף למות, מאשר שתשפיל אותי. עכשיו, זה סוג של השפלה. זה כאילו, נגיד לך, אתה אסור לך, מה זה כלא? כלא אומר לך, אתה עבד, אתה בכלא, אסור לך. משעה שבע, על זה אתה בא, זה בהפסקה. אתה אומר, אתה מרגיש בכלא. עכשיו פה אומרים לך, זה מותר לך, זה אסור לך, זה מותר לך. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש בכלא, כאילו, מה, אז מה אם אני מטייל ברחוב? אבל זה מה, כאילו, יש לי הרבה מאוד נסים. מה אתה לא יודע? אתה חיים גם ככה, אתה בכלא, כי זה יכול. נכון. אבל יש את האילוצים, אבל יש את האילוצים. אבל זה אתה חייב, כאילו, כאילו מעין אתה חייב. אתה כאילו נכנע, כי אתה אומר, טוב, אין לי ברירה. אבל פה, נכון, אבל פה אתה, עכשיו, לפעמים כל כך רע לך, נגיד שבן אדם נגיד הולך ועושה אקסטרים, וזה מסוכן. למה הוא עושה? כי הוא, כי הריגוש שהוא חווה, הריגוש שהוא חווה מזה שהוא עושה את מה שאסור, זה גדול מהשקט הנפשי שלו. הוא אומר, מה שווה לי שקט נפשי בבית? אין לי טעם בחיים, אני רוצה להרגיש שאני עושה דווקא את מה שאסור. כן, זה סיטואציה דווקא שאתה נהנה לעשות את הדיוק מהתהליך. נכון, תעצור, אני אסביר לך למה. נכון? הסתכלו. הוא אומר, אבל לפעמים בן אדם נהנה לעשות דיאטה. זה בדיוק כמו אותו סיבה שאתה נהנה לאכול. למה אתה נהנה לאכול כל כך? כי הוא לך אסור. זאת אומרת, אני דווקא אוכל. ולמה אתה נהנה לעשות דיאטה? כי לפעמים אתה כבר מרגיש שאתה כל כך אובססיבי לאוכל, שאתה מרגיש כאילו אתה חייב לאכול. עכשיו, כשאתה לא אוכל, אתה מרגיש חופש. בדיוק היפוך. כאילו, אם היית חושב שאתה חייב, שאסור לך לאכול, והיית בחוויה אסור לי לאכול, היית אומר, כל מה שאני רוצה זה לאכול. ואם אתה כבר מרגיש שזה משתלט עליך לאכול, אתה אומר, עכשיו בשביל הפרינציפ אני לא אוכל. גם אם אני רוצה להרגיש חופשי, לא משנה. אתה רוצה להרגיש חופשי, אתה רוצה להרגיש חופשי, אתה משחרר את זה כאילו. לא, אבל בוא נחדד עוד פעם. אם אתה חווה שאסור לך לאכול, כל מה שאתה רוצה זה לאכול. אבל אם אתה חווה שאתה מוכרח לאכול, אז כל מה שאתה רוצה זה לא לאכול. נגיד מישהו רזה שמחליפים אותו לאכול, אז הוא בפעולה הפוכה. נכנס עם הראש, לא... לא, לא, לא קשור לרזה, לא קשור לרזה. לא, נגיד שמישהו חייב לאכול עכשיו, אומרים לו, אתה חייב להשמין כי אתה תהיה חולה. מישהו בגלל זה. אז אומרים לו, אתה חייב לאכול כל יום להשמין 200 גרם. אז הוא נכנס לאנטי. נכון. אבל אני רוצה להגיד, יש אנשים שכשהם מצליחים לעשות דיאטה, הם חווים חוויה רוחנית. למה? כי הם מרגישים שהם כאילו יצאו לחופשי. קודם הייתי משועבד, לא, זה אותו דבר כפוך, קודם הייתי משועבד להרגלים שלי, ועכשיו אני שברתי אותם. אבל מאותו סיבה הם גם נכנסים אחר כך חזרה. כי ברגע שנגמר לו הריגוש מזה שהוא שבר את המחויבות שלו לאכול, נגמר לו הריגוש, הוא אומר, טוב, מה זה משנה אם אני אוכל או לא אוכל? ואז הוא עוד פעם מתחיל לאכול, ואז הוא עוד פעם מרגיש שהוא חייב לאכול, ואז הוא רוצה לשבור את זה לא לאכול. ואז הוא אומר לו, אסור לאכול, הוא אומר, אני משועבד, אז אני כן אוכל. אבל איפה פה, איפה פה? רגע, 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 אנחנו בזה. אני חמור, איפה פה לאכול טבעי? לא לאכול כשזה טעים, בגלל זה. בוא נדבר על זה. אני שם את דוגמה, שעשיתי ויפאסנה. אז כאילו, אחר כך, כמעט אתה אוכל תפוח, ועוד איזה משהו. טוב, זה בגלל... זה בגלל שאתה לא צריך אנרגיה. לא, אבל אחרי גם, כשחזרתי הביתה, גם חודש אחד. לא היה בלי אלכוהול, לא היה בלי הרבה דברים. בוא נדבר על זה, בוא נדבר. כי היית יותר רגוע מבחינה נפשית, זה הסיבה. כן, אבל אחר כך, בשר לא אכלתי, וגם אלכוהול לא... מי אמר שזה טוב שלא אכלתי? לא, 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 שנייה, לא בגלל שלא רציתי. לא, לא, לא. כאילו זה לא בא לי פתאום, הוא היה באשמה שלו, אני פס. טוב, טוב, בוא נדבר על זה. וגם לא אכלתי הרבה. תעצור, תעצור, אוקיי. בוא נדבר על הנושא של לאכול תזונה בריאה. עכשיו בוא נחשוב
מה אנחנו... לא חושב, בסדר. בסדר, בסדר, הבנו, הבנו, הבנו. עכשיו, לאכול תזונה בריאה, יש פה בעיה אחרת. בואו נסביר את הבעיה. העניין הוא שבן אדם חייב לאכול. חייב לאכול, לא תוכל תמות. מאוד פשוט. סנקציה. עכשיו, אם אתה רוצה לחיות, הנה הוא אמר לך. אוקיי, אם אתה לא רוצה לחיות, אתה לא חייב לאכול. אתה רוצה לחיות, אתה חייב לאכול. זה החוקים. עכשיו, העניין הוא שבן אדם במשך היום מתעסק הרבה עם העניין של האוכל. הוא גם אוכל, אבל הוא גם עובד כדי לאכול. בסופו של דבר, אתה עובד כדי לאכול. עכשיו, בעיקר כדי לאכול. עכשיו, העניין הוא שאם בן אדם יאכל רק משהו, רק בריא, רק משהו צריך, רק לפי הספר, אז אין לו ריגוש מהאכילה. כי זה לא טוב. ולא, אני אוכל כן יחלום, כאילו אין בזה שום, אין שום משמעות לאכילה, זה כמו כמו המכני. אבל זה כל החברה שלך, זה כמו אוטו. אם אתה יכול להגיע מפה לפה, אז כל השנים זה מרצץ או סוסיתה. נכון, טוב. זה לא נכון, זה קצת משנה. זה לא, עכשיו כאילו את ה... אוקיי. אוקיי. זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, לוקחים דבר שהוא הכי בסיסי, ועושים אותו לאופנות, לכל מיני דברים, מוגנים, דוגמנות. רק תזכרו שלא משנה מה, אני צריך בסוף להסביר לכם איך כן לעשות דיאטה. בסדר? זה חשוב, זה אנחנו מסבירים איך, למה אי אפשר, למה כן אפשר, וזה קצת מה כן לעשות. עכשיו, העניין הוא, עכשיו, העניין הוא עוד דבר, הבן אדם נמצא באינטראקציה עם האוכל, ואז הוא אומר, אם אני כבר, יש פה עוד שיקול, הוא אומר, אם אני כבר באינטראקציה עם האוכל, אני אנסה להשיג ממנו עוד תועלת נוספת, כדרך אגב. לדוגמה, בן אדם נגיד שנפרד מזוגיות, או נגיד בן אדם שחסר לו כסף, לדוגמה, איזה חוויה חסרה לו? חוויה של מילוי, חוויה של חיבור. עכשיו, שהוא אוכל, הוא כאילו חווה שהוא מתמלא. כי האוכל נותן לך תחושה שאתה שבע. עכשיו, אם אתה מפנטה, עכשיו אם נגיד, אתה מרגיש ריקנות בחיים, אז האוכל מביא אותך לחוויה של, וואלה, לא רוצה יותר. עכשיו, מה שבן אדם מפנטז בחיים באופן כללי, זה להגיע לחוויה של מיצוי. מפנטז להגיע, בן אדם אומר, הלוואי שיום אחד, אני לא אגיד, לא רוצה יותר שום דבר. זאת אומרת, שאני אגיד, משלים, מתאים לי, אל תוסיף, אל תשנה לי שום דבר. כמו נגיד שאתה אוכל, אתה אוכל, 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 להוסיף עוד, אתה אומר, אז אל תוסיף לי עוד, לא יכול יותר. אני לא מתוח. בגלל זה אנשים המוכנים, אין להם בעיה באוכל, לא... לא, עזוב, אל תשכח. זה סיפור חכה. כן, בוא לא נעבור. לא, אמרתי, בן אדם רוצה להגיע למצב שהוא לא יוצא שום רצון. רוצה, אבל כשהוא לא בטוח שהוא יהיה שם, אני אמרתי שהוא יהיה שם. אמרתי שהוא רוצה להגיע למצב שיהיה לו מלא כל הרצונות. זה שאלה קצת תמיד. יפה. ואת החוויה הזאת, של הסיפוק, של השלמות, של המילים.